וגם קקי שבראשים, גם חול, גם יפה. לא הייתי רוצה לעשות לה מקלחת ככה באכזריות. אני לא זקוקה לה. גם הייתה קפטית וקר ושתראו כן, אם היא לא הייתה מתנקה לבד, זה סיפור אחר. אני מבין בריאה וחכמה. הם כולם נכנסו עליה, אבל... הכל שחיפה. כל מי שבא למרפאה ואומר שבחורף הם פרושים, אני באה לדוגמה. למה אומרים שבחורף הם פרושים? כאילו, מרפאה דרמטולוגית, כלב בדרך כלל מגיע כי הוא מתגרד, פוצע את עצמו ומתגיפה. אז שאלה ראשונה זה כמה פעמים אתם מטפלים נגד פרושים. בחורף הם פרושים, אנחנו חושבים כל פעם חודשים.